שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג ערכת עיצוב חדשה. למעשה זו תצוגת תצורה עבור עיתון דיגיטלי. במקום להשתמש בפעילות מסוג עיתון דיגיטלי, חשבנו לייצר מרחב לימוד שלם, שכל מרחב הלימוד הוא למעשה עיתון דיגיטלי. ברוח התצורה החזותית של עיתונים המצויים ברשת, ולכן העברנו את ערכת המבוא, את פסקת המבוא המצויה בדרך כלל ביחידה מספר 0 באזור הזה, העלינו אותה למעלה מחוץ לעמודות השונות, העמודה הימנית המרכזית והשמאלית. כעת היא נמצאת מהצד השמאלי עד הצד הימני. כל האזור הזה שייך ליחידה מספר 0, המבוא. ניתן להוסיף תמונות כמובן, כמו שאתם רואים פה, תמונה ראשית שמציגה את העיתון. ניתן להוסיף פעילויות, משאבים, ניתן להוסיף איזושהי טבלה עם תמונות יותר קטנות, אשר מקפיצות אותנו למדורים השונים, באופן הדומה לטבלה שעשינו כאן. יצרנו איזושהי טבלה וכפתורים, כל כפתור הוא תמונה אשר מקפיץ אותנו למדור המסוים. אני לוחץ על ספורט וקופץ למדור מדע ובריאות, מאוד משעשע, צריך לסדר את זה קצת. כן, כמו שאתם רואים, כל השמות אותו דבר. הכפתור מקפיץ, צריך לסדר שהם יהיו קצת יותר מדויקים. למעשה זוהי פסקה מעוצבת עם כפתורים וטבלה. את הכפתורים יצרנו בעזרת שירות אינטרנט חופשי, קוראים לו cooltext.com, שם ניתן לייצר את הכפתורים. זה השירות, אני בוחר סוג של כפתור כלשהו, מזין את הכותרת, מדור חקלאות, ומיד נוצר לי כפתור. אפשר לשחק עם המאפיינים שלו, כאשר אנחנו שבעי רצון מהכפתור פשוט לשמור אותו ולהעלות אותו למערכת מודל. בצד ימין ניתן לראות משבצת RSS לשאיבה של RSS וחדשות מאתרים חיצוניים. אפשר להוסיף מספר משבצות כאלה. משבצת הכלים לעיצוב זמינה רק למורה בקורס, תלמידים אינם רואים את המשבצת. יוספו פה כלים נוספים שיכולים לעזור למורה לעצב את העיתון. משבצת סקר, גם ניתן לעשות ולהוסיף מספר סקרים. משבצת הניהול הרגילה, אפשר להסתיר אותה. במרכז יש לנו את התכנים, מיד נגיע אליהם. מצד שמאל משבצת חדשות נגללות, מיד אחריה משבצת חיפוש, מעין ארכיון של כל הכתבות, ניתן לחפש מילים בכתבות. משבצת טוויטר עם ההשטג של חינוך במקרה הזה, נציגה טוויטים חדשים בתחום החינוך. הגיגי תלמידים, מאפשרת לתלמידים להוסיף פרסומים קצרים, גם דומה לטוויטים. וסדרה של משבצות תוכן מעוצב מאוד פשוטות, טבלה עם שני תאים, תא ימני תמונה קטנה, תא שמאלי תוכן. התוכן בעזרת קליק יקפיץ אותנו לאחת מהכתבות המצויות במרכז העיתון. שוב, שני תאים, תא עליון ותא תחתון, תמונה וטקסט, תמונה ותוכן כלשהו, ומשבצת אחרונה היא משבצת תמונות, גלריית תמונות מתחלפת. אלו הן המשבצות המומלצות
לערכת עיצוב זו. כמובן כל אחד יכול להוסיף כאוות נפשו משבצות אחרות. ונתרכז כעת בשני הפיתוחים המיוחדים לכתבות אשר מופיעות במרכז הדף. יחידות ההוראה, הנושאים, הפכו למדורים בעיתון, כמו שאתם רואים, זה כותרת המדור הראשון, המדור השני, וכן הלאה, אפשר להוסיף מדורים. הכתבה שאתם רואים כאן היא למעשה משאב מסוג דף תוכן מעוצב. הייחודיות זה שאוספנו את הפסקה המעוצבת הזו, את התקציר, באופן כזה שהוא יופיע בעמוד הראשי של הקורס. בדרך כלל מה שהיה מופיע זה רק הכותרת. היינו מקליקים על הכותרת וצופים בתוכן של הכתבה או בתוכן של עמוד התוכן המעוצב. כעת זה כתבה במקרה שלנו. אני חוזר לעמוד הראשי. אם אני אעבור למצב עריכה, בוא נראה הפעלת עריכה. תוכלו לראות כיצד אני נכנס לעריכה של עמוד התוכן המעוצב. הכותרת זו הכותרת שמופיעה, וזהו למעשה התקציר. אני אקליק פה כדי לחשוף את התקציר. זה התקציר אשר מופיע בעמוד הראשי של העיתון, של מרחב הלימוד הדיגיטלי, וזו הכתבה שמופיעה כאשר מקליקים על כותרת המשאב. אני חוזר לעיתון הדיגיטלי. זו הייתה אפשרות ראשונה להוסיף כתבות לדף הראשי. פה אתם יכולים לראות שהוספנו פסקה מעוצבת עם סרטון, לא עומדת מאחוריה שום כתבה. זו הפסקה בערך מהאזור הזה עד סוף הסרטון וידאו. דף תוכן מעוצב, עוד דף תוכן מעוצב, שניהם כתבות. אפשר להוסיף עוד ועוד כתבות בכל מדור, להסתיר אותם עם העין או לחשוף אותם, כמובן לשנות את הסדר הופעה שלהם, להעלות כתבה אחת מעל השנייה. והדבר האחרון שרצינו להציג זה עדכון שהתבצע בפעילות מסוג בלוג, OU בלוג, בלוג אישי משותף. שכלול שהתבצע זה תצוגה של מספר שורות ראשונות מתוך כל פרסום והכותרת של כל פרסום בדף הראשי. שלוש פרסומים מופיעים בצורה כזו שחושפים חלק מהפרסום, ושלושה פרסומים נוספים מופיעים רק על ידי הכותרת שלהם. כמובן שיכולים להיות מצויים הרבה יותר פרסומים בבלוג, והם למעשה נחשבים ארכיון, כן? כך שתמיד שלושת הכתבות הכי עדכניות מופיעות, ואחריהם עוד שלוש כתבות בכותרות, וקליק על כתבות נוספות למעשה מכניס אותנו לתוך הבלוג, שם אנחנו יכולים לראות את הכתבות במלואן, אחת אחרי השנייה. כל כתבה ניתן לתייג עם תוויות שונות, לערוך אותה, למחוק, כמובן עם הרשאות מתאימות, לא כל אחד, והוספה של הערות זה באמת כל אחד יכול לעשות לכתבה. דומה להתנהגות נורמטיבית של כתבות בעיתונים דיגיטליים המצויים באינטרנט, עננת תגיות, אפשרות ל-RSS, קישורים מעניינים שאפשר להוסיף לכתבות. זה היה למעשה, אני חוזר רגע לתפקיד של תלמיד, ככה יראו את העיתון במצבו המוגמר. זה היה למעשה השכלול האחרון שקשור בכתבות. כך נראה העיתון הדיגיטלי, שהוא למעשה מרחב לימוד. מרחב לימוד
חדש. בברכה ובהצלחה לכולם.